אחרי המאורע הקשה שעברנו, יש הרבה אנשים שלא יודעים איך להתמודד מבחינה נפשית בזמן הזה. זה בטח לא קל אחרי כל המראות והשמועות והסיפורים. אני רוצה לספר מה שמספר רבי נחמן מברסלב, וככה נדע איך להתמודד. רבי נחמן מברסלב מספר על שני חברים טובים. אחד היה מאוד חכם ומבריק, כל פעם היה לומד נושא חדש. כימיה, פיזיקה, היה רופא, היה פרופסור להרבה דברים במקצועות, וכל פעם היה מתגאה לחבר שלו הפשוט שלא יודע כלום. באחד הימים שתיהם שכרו יכטה והפליגו ככה בים. באמצע שהם מפליגים, בא גל, הפך את היכטה ושתיהם שקעו בים. החבר הפשוט, התמים, שלא היה חכם כל כך, ידע לשחות טוב, שחה מהר, עלה מעל פני המים, הפך את היכטה, נכנס לתוכה. החבר החכם שלו שוקע במצולות והוא מנסה לצוף מעל פני המים וצועק אצילו אצילו. החבר התמים שנמצא על הספינה אומר לו, תסחה, מה הבעיה? אומר לו, אני לא יודע לשחות. הוא אומר לו, אני לא מבין, אתה חכם, אתה מרצה להיסטוריה, אתה רופא, יש לך הרבה מקצועות, אתה כל כך חכם, איך לשחות אתה לא יודע. אומר רבי נחמן מברסלב, לפני שיבוא המשיח יש סערה בעולם, הים יהיה סוער, התקופה תהיה לא פשוטה. מי שידע לשחות הוא ינצל. ומה זה לדעת לשחות? אמונה. מי שתהיה לו אמונה בבורא עולם, הוא ינצל.